וואי, זה לא טוב, מה זה? Thank you.
ביטלה רק את ה-500, אבל היא אמרה שתשנו את השומה, בעזרת השם שנשנה את השומה, נוכל להגיש ביטול קנסות, והיא אמרה שהיא תבטל את התשובה הנכונה.
כן, כן, אנחנו פעם באה נלך גם ביחד עוד פעם. נסיים בווידאו.
שתנו למחיר, תקשיב, תנו למחיר ביזיון, כן?
אני עכשיו הייתי בדירה, הדבר היחידי ש... הדירה הצגה, באמת, שקטה. הדבר הכי כאילו, יש לך שני
כאילו מאיקאה וכאלה. האישור הזה לא משנה לי שום דבר.
Thank you.